נעים מאוד, אני רום, אני מוביל קבוצה ברדט, שמתעסקת בין השאר באסיסטד אינסטולר, שתכף נדבר עליו, אבל גם מובילים לסינגל נוד אופן שיפט ו-ZTP, שזה Zero Touch Provisioning, Provisioning של אופן שיפט את סקייל. אז היום קצת נרצה לדבר על, אשמח להציג את הסרוויס שבנינו, ואיך באמת תוך זמן יחסית קצר, שוב במושגי אנטרפרייז, הגענו לסקסס רייט מאוד מאוד גבוה, ונתאר על הדרך של, גם של התפעול וגם איך אנחנו כל הזמן משפרים את המוצר. יש גם וידאו, בואו נקווה שהוא יעבוד. רגע, סבבה. אז על מה אנחנו נדבר היום? קצת נסביר את עולם הבעיה ואיך ניגשנו לפתור אותה. אחרי זה נדבר על התפעול של הסאס שבנינו, ואחרי זה נצא לתאר קצת פרואקטיב טרייג', זה באמת איך אנחנו מערבים את המפתחים בלייף סייקל של הלקוחות שלנו, ואיך אנחנו משתמשים בזה בשביל לשפר את המוצר. אז בואו נדבר טיפה על עולם הבעיה. אז שוב, ברמטה, להתקין קלאסטרים, בעיקר דיסטריביוטד, יש מורכבות מאוד מאוד גדולה. למה? כי זה תלוי במגוון דברים. חלקם פריפריאליים, אתה נכנס לדאטה סנטר, לך תדע, לך תשיג הרשאות, לך תמצא מישהו שיקונפיגר לך DNS, מישהו שיפתח לך את הסוויצ'ים, זה מצד אחד. מצד שני, אתה בא להתקין מערכת על חומרה שלפעמים הטרוגנית, היא משתנה בין לקוח ללקוח. טופולוגיית נטוורק שונה, סטורג' עם ריידים, בלי ריידים, כי הוא צריך לדעת להתמודד עם מגוון מאוד גדול של וריאציות. זה מצד הלקוחות, ומצדנו, מצד מי שבונה את המוצר, מאוד קשה לנו לקבל פידבק, כי הגענו לדאטה סנטר, הלקוח מנסה לעשות משהו, בדרך כלל, או ייחשל, ובסוף יצליח, ומאוד קשה לנו לראות את הדרך שהוא עובר כדי לראות טוב, זה הפיין פוינט שלו, אלא אם כן הוא מצא מישהו שיפתח לו טיקט, ומאוד קשה לנו לראות את הפיין פוינטס ולראות איך אנחנו משפרים. אז מה בעצם עשינו? אמרנו, טוב, כאילו, מה יכול לתת לנו את הוויזיביליות הכי טובה? זה בעצם לבנות סרוויס SaaS שהוא קונקטד, שמסוגלים לקבל כמה שיותר פידבק, כמה שיותר מהר ולהשתפר. אז בנינו סרוויס שנקרא Assisted Installer, הוא הוסטד על console-reddit.com, שבעצם מאפשר ללקוחות להתקין OpenShift בצורה אינטראקטיבית או API-driven אל מול ה-SaaS שלנו. הפוקוס שלנו מלכתחילה היה באמת איך, כמה נקודות תכלס שניסינו להתמקס עליהן. הראשונה זה איך אנחנו גורמים לקוחות להצליח בצורה מיטבית, תוך כדי ש... שוב, להתקין זה לא כיף, כן? אבל איך אנחנו גורמים לנו להיות engaged לתוך התהליך, אנחנו גורמים לנו להבין איפה הם עומדים, איך הם מתקדמים, ולראות איך אנחנו עוזרים להם להצליח בסופו של דבר. אז פוקוס מאוד גדול על user experience ועל usability. דבר נוסף שמאוד רצינו להתמקד בו, זה איך אנחנו מורידים prerequisites. כמו שאמרתי קודם, אתה מגיע לדאטה סנטר, לפתוח באנטרפרייז DNS, יכול לקחת שבוע, נכון? כאילו עכשיו, אתה רוצה סך הכל להתקין OpenShift בשביל להתחיל להשתמש בו, אבל עכשיו לך תחכה שבוע לדיסקים, ואחרי זה תחכה שבוע ל-DNS, ואחרי זה תחכה שבוע שיפתחו לך פורטים. רצינו להגיע למצב שבו אנחנו, שהסף כניסה, שה-barrier to entry הוא מאוד מאוד נמוך, ואחרי זה בוא נדבר, אתה רוצה משהו יותר פרסיסטנטי, אתה רוצה אחרי זה שה-DNS יהיה מקונפג ו-reserved, אז פתח טיקטים בסוף, יסדרו לך את זה, כן, אבל בוא תתחיל להשתמש קודם כל. ודבר נוסף, כמו שדיברתי קודם, מאוד היה חשוב לנו לקבל פידבק, לשפר, לראות איך אנחנו עוזרים ללקוחות שלנו. אז איך עשינו, כאילו, אז מה הפוק שלנו כשפיתחנו, כן, אז שוב, הסרוויס הוא הוסטד, הוא גם UI, אבל גם API-driven, כמו שדיברתי, הורדנו את הדרישות, למשל, מי שמכיר, מי שהתקין כבר OpenShift יודע, Bootstrap Node, כן? למה ככה? כי עשו את זה בקלאוד, ובקלאוד זה לא משנה, תרים VM, אחרי זה תוריד אותו, ובare metal אתה צריך להביא עוד שרת רק בשביל להתקין, ואחרי זה תעיף את השרת. אז זה כאילו, זה overhead שהוא מאוד גדול, אז עבדנו מאוד קשה בשביל להוריד את הפרקוויזיס בשביל להתחיל להתקין. Pre-install validations. בסוף, איך עובד בדרך כלל אינסטולר? אתה מנסה להתקין, נכשל, מסתכל בלוגים, עוד פעם מנסה, עוד פעם נכשל, עוד פעם מסתכל בלוגים. רצינו למנוע את זה, רצינו להגיע למצב שהיוזר ידע מראש מה יעבוד לו, מה לא יעבוד לו, להגיע לאיזשהו אחוז של ביטחון שבו ברגע שהיוזר יתחיל להתקין, הוא יצליח. בגלל זה עברנו למודל של agent, שמריץ כל הזמן pre-flight validation, זה אומר שמראש, לפני שאנחנו מתקינים, אנחנו נעבור על כל הצ'קליסט שאנחנו יודעים שחשוב, או שזיהינו עד עכשיו שהוא קריטי להצלחת התקנה, ואנחנו נתריע
מה עובד, מה לא עובד, ועד שהיוזר לא יתקן, אנחנו בכלל לא ניתן לו להתחיל להתקין. למה? כי אם הוא יתחיל להתקין, הוא ייחשל, ואז התהליך דיבוג וטראבל שוטינג הרבה יותר מורכב. ודבר נוסף שעשינו זה סמארט דיפולטס. רוב האנשים סתם רוצים להתקין, סתם רוצים להתקין OpenShift, הם לא רוצים עכשיו לעשות סופר קוסטומיזציה, הם לא רוצים להבין איזה שרת צריך להיות המאסטר, איזה שרת צריך להיות הוורקר, מה איפה הכי טוב למקים את הסטורג' שלו. אמרנו שהתוכנה שלנו תדע להציע מה הכי נכון, מה הכי נוח, ומן הסתם לתת נובס, מי של ה-Advanced Users שרוצה לקונפג סטטיק נטוורקינג, גו להחליט איפה הוא ממקה, אם המאסטר שלו הם סקייג'בול או לא סקייג'בול, בסדר, קח קריאת API או שניתן לך איזשהו מסך Advanced, תשפר את זה, כי יש לך את האופציה, אבל קודם כל, כך זה הדיפולט, תתקין, ואחרי זה בוא נראה מה, איך מסתדרים. ומאוד, דיברנו על זה קודם, מאוד היה חשוב לנו להראות ליוזרים את הפרוגרס, כן, איך הם מתחילים, איפה בכל שלב ההתקנה, מה עובר על כל אחד מהנודים, איפה הם נתקעים כרגע, מה לוקח יותר זמן, שוב, בשביל לתת כמה שיותר שקיפות לתהליך, וגם אחרי זה בטראבל שוטינג. נתקעתי פה, עשתה פה מספיק גרנולרי בשביל שנוכל לעזור לו להבין את התקלה. טוב, זה הקטע הקריטי, אני לא יודע מה יקרה פה עכשיו. אני גם לא יודע להשתמש במק הזה עוד יותר. נראה. טוב, אז זה עובר, וואו. אבל אין סאונד, נכון? אז אני צריך לדבר. לא, זה מפה. Installing OpenShift on your own infrastructure can sometimes be a little bit tricky. To make the process easier, our team of designers worked with Red Hat engineers to create the system installer. טוב, לא יודע. אז שנייה, נגיע לדמו ואני אתחיל לדבר באמת. אז אנחנו, התהליך הוא נבנה על ידי זה שאנחנו, הלקוחות מורידים Discovery ISO, אנחנו מריצים Pre-Flight Validation בשביל לראות שהתקנה יכולה להתחיל, ולאחר מכן הלקוחות עושים בוט לכל השרתים, עושים בוט לשרתים שלהם. כאילו מייצרים קלאסטר, מינימל ריקוויירמנטס, הם מגדירים את הדומיין, מוכרים את הגרסה, הסרטון טיפה לא מעודכן, אבל התהליך הוא זהה. מורידים את ה... לאחר מכן אנחנו נוריד את האיזו. זה לא... מגנרצים איזו שינסה ממנו בוט לשרתים, כמו שאמרנו, השרתים עושים בוט. נרשמים בחזרה לקלאוד, ומשם אנחנו רוצים מתחילים לראות את הסטטוס של כל אחד השרתים, כל אחת מהוולידציות, מה עובד, מה לא עובד, ולאט לאט מלווים את היוזר בתהליך, תבחר לעצמך נטוורקינג, איזה סאבנט אתה רוצה, כי זיהינו, איזה, איזה רשתות יש לך לשרתים ויודעים להציע לך מה יתאים לך להתקנה ומה לא יתאים לך להתקנה. אנחנו נראה לך את כל המפרט חומרה שלך, שבאמת תבחר את הדיסק הנכון שהתכוונת להתקין עליו, או שלא התכוונת להתקין עליו במקרה. לאחר מכן ההתקנה תתקין, ושוב אנחנו דיברנו על זה, מראים את כל הפרוגרס, מראים אבנטים, אפשר לראות איפה אנחנו נמצאים בכל אחד מהשלבים. עד שההתקנה באמת מסתיימת, ואז אפשר... אנחנו עוזרים ליוזר להתחבר לקונסול, להוריד לוגים ו... טוב. אנחנו מתקדמים פה, לא, רגע, סליחה על הפירוטכניקה. סבבה, אז עד עכשיו דיברנו 85% הצלחה, מגניב, מה קורה עם כאלה שלא מצליחים להתקין או נתקעים באיזושהי ולידציה. שוב, חלק מהפתרון שלנו זה באמת בואו נעזור ליוזרים להתקדם, אז אפשר לראות, אז בפינה הזאת למעלה, בפינה הימנית למעלה, אפשר לראות לא רואים, אבל כתוב שם incorrect boot order. סתם דוגמה שראינו שבאמת לקוחות מתחילים להתקין. שוב, בר מטל, ריבוט הוא לוקח חצי שעה, אחרי חצי שעה אנחנו רואים באמת שלא מזהים את הדיסק, או שחזרנו בכלל לדיסקאברי אייזה שלנו. אנחנו יודעים לזהות שבאמת זה לא מה שהתכוונו שמערכת תעשה, להתריע ליוזר, רגע, יש לך בעיית ביוס, תלך לביוס, תקונפג, ואנחנו גם פה יודעים להגיד לו, רגע, זה בכלל הדיסק. שהתכוונת לעשות ממנו בוט, אבל עשית בוט מהדיסק שלא התכוונת, אז בבקשה תתקן ותתקדם בתהליך שוב, כאילו באמת במטרה היא להכווין את היוזרים כמה שיותר. דוגמה נוספת שהייתה זה host names, כן, OpenShift לא מאפשר התקנה של שרתים עם local host. אופציה אחת, תחשל, אופציה שנייה, לתת UI ו-API שהם תקבע host name. אתה יכול ללכת כמובן לפתוח IT ticket שיקנפג לך, אבל שוב זה יכול לקחת שבוע, שבועיים. אז אמרנו, טוב, יש API שמקנפג לך את השרת. בסדר? זאת הדוגמה.
אז בואו נדבר קצת גם על המספרים וגם על האופרציה של הסאס עצמו. אז כמו שאפשר לראות, זה מספרים אמיתיים. לא יודע אם אפשר לראות, תאמינו לי, כתוב פה בערך 85% בשישה החודשים האחרונים. זה ה-success rate שלנו, שוב, זה מול external customers, לא ה-CI'ים שרצים בתוך רדת ולא ה-QA שבודקים בתוך רדת, זה באמת לקוחות או פרטנרים שמשתמשים במוצר שלנו בסאס, 85% אחוז ההצלחה. אנחנו גם רוצים, רואים, לראות, יכולים לראות את הספרד של היוזרים, כן? אז מן הסתם יש כמה יותר גדולים שמריצים יותר קלאסטרים ויותר סקייל, אבל מצד שני יש כאילו, טוב, ג'ימל זה מספיק גנרי, אבל גם others, באמת אפשר לראות שפשוט יש הרבה מאוד שמשתמשים קצת. בצורה דומה זה סוג החומרה שמתקינים עליה OpenShift, כן? חלקה חומרה וירטואלית, וחלקה חומרה פיזית, שבאמת שאנחנו, בגלל שיש לנו את כל ה-discovery data, אנחנו יודעים להבין, מי משתמש במה. בסדר? ה-OCP version זה דוגמה מצוינת איך אנחנו עוזרים לקוחות לבחור את הגרסה שמתאימה להם ועם smart default. אז לפני, אני חושב, 13 במרץ, שחררנו 4-10, יצא ל-GA, שהדקנו את הסאס, שכל מי שמנסה עכשיו להתקין OpenShift, אנחנו לא רוצים שיחשוב מה הגרסה המתאימה בו שלו, כן? יש דיפולט, 4-10-3, תתחיל להתקין. ואז אנחנו באמת רואים, שבועיים אחורה, 50% מהלקוחות הלכו והתקינו את הדיפולט, כי לא באמת אכפת להם, כן? הם רוצים OpenShift, לא אכפת להם את הגרסה. אבל יש כאלה שכן אכפת להם, הם צריכים את זה לסרטיפיקציה, הם צריכים את זה, כאילו, כי ה-QA שלהם משתמש בגרסאות מסוימות, כי האופרטור שלהם מתאים לגרסה מסוימת, ואנחנו נותנים להם דרך לבחור, כאילו, יש לכם, או ב-API או ב-UI, תבחרו גרסאות אחרות, כן? אבל הדיפולט, 50% כבר עברו למה שאנחנו ממליצים. אז זה דיברנו קצת על הדאטה, אבל כאילו בגדול אנחנו אוספים, כאילו אנחנו מריצים את הסרוויס בעצמנו בסאס, כי אנחנו עושים לו גם את ה-Operations, גם את הניטור. אז מצד אחד יש לנו Data Lake של Elasticsearch, שמשם אנחנו עושים אגרגציה לכל הנתונים שלנו, לכל נתוני התקנה, כדי להפיק מהם אחרי זה נתונים שיעזרו לנו לבנות מוצר יותר טוב, להבין את הטרנדים, איך הלקוחות משתמשים. מצד שני באמת עוזר לנו להבין איך המערכת שלנו מתנהגת, גם ברמת טיימינג, כמה זמן לוקח להתקין על חומרה מסוימת, או באיזה סטייט בתהליך הלקוחות נתקעים הכי הרבה. וגם ברמת הניטור של הסרוויס עצמו, כן, אז יש לנו גרפנה ופרומיטיוס ודברים הרגילים שבאמת מאפשרים לנו להבין איך הסרוויס שלנו מתנהג, איך עובדים איתו ב-APIs, באיזה קצב, מה ה-Error Rate, ממי, אצטרה, אצטרה, בסדר? דבר נוסף שאנחנו עושים זה אנחנו משתמשים בפנדו שנותן לנו בעצם UI Instrumentation. קונסול שבו היוזרים מבלים בשביל אלה שלא משתמשים ב-APIs, שבו היוזרים מבלים בשביל לבחור איך מתקינים את המערכת, אז אנחנו יודעים למדוד איפה הם נמצאים, לאיזה לינקים יותר הולכים, לאיזה לינקים הם מסתבכים, שוב, במטרה באמת להבין איך אנחנו בונים מוצר יותר טוב. ודבר נוסף זה ה-support triage, תכף אנחנו נדבר על זה. אז מאוד חשוב היה לנו להבין שאנחנו, כשאנחנו בונים את המוצר, אנחנו באמת ניזונים מהמידע שאנחנו מקבלים מהלקוחות שלנו, מההצלחות שלהם או מהכישלונות שלהם, ומזה אנחנו משפרים את המוצר. אז כן, יש פרודקט, כן, יש תעדופים, אבל אנחנו מאוד מנסים להיות data driven, כן, יש באג באזור מסוים, ואנחנו יודעים שהוא נופל לאחוז אחד מהלקוחות שבחרו OVN עם automatic VPS allocation, ונגיד סבבה, באג שהוא מעניין, אבל בו הוא כאילו פחות פריוריטי, כי יש לנו איזה 30% נפילה בבאג אחר, באישו אחר. שוב, למה אנחנו יודעים זה? כי יש לנו את כל הדאטה, כי אנחנו יודעים אוטומטית להבין מה נופל ומה לא נופל, ולפי זה אנחנו מתעדפים גם פיצ'רים, גם תיקוני באגים, וגם כאילו בונים את ה-Roadmap. אז Incorrect Booter, דיברנו על זה קודם, זה אחת הדוגמאות, כאילו ראינו שלקוחות נתקעים, הבנו למה והתקדמנו. פשוט אני מפחד מהשלט של השתי דקות, לא עוד לא, בסדר. טוב, כן? יאללה, אז בול, סבבה. אז פרואקטיב טרייג', מה זה בכלל? אז אמרנו, טוב, כאילו לקוחות נכשלים, רובם לא התלוננו, נכון? חלקם ילכו, יפתחו בגזילה, חלקם אולי ימצאו אסי, אבל כאילו זה בסוף לא יעזור לנו לקבל את הפידבק שלמטרתו בנינו את הסרוויס. אז אמרנו, טוב, כאילו, בגלל שאנחנו עושים את כל הדאטה, בואו נגרום למפתחים, בואו נבקש מפתחים שיהיו חלק מהתהליך הזה, כן? יש לנו רוסטר של שני מפתחים, נראה לי חצי שבוע, שעוברים פעם על כל הנפילות, עכשיו על
הנפילות שאנחנו מוכרים להתמקד בהן, כדי לדבג את התחלות שקרו ללקוח, בשביל להבין איפה הם נפלו, ולראות, צריך להוסיף עוד ולידציה, באג ב, לא יודע, בסרוויס כזה, באג בוולידציה אחרת, באג ב-OpenShift, בואו ננסה לבנות את המוצר יותר טוב. זה קורה בצורה אקטיבית. איך זה קורה? הכל אוטומטי, כן? יש לנו Slack bots, כאילו בוטים שמדווחים בסלק, שסורקים את כל הנפילות שקרו לנו, נגיד, יום אחורה, ומותנים לנו סטטוס בסלק, טוב, אלה הנפילות שקרו לנו ביום האחרון, זה הפיצ'ר סט שבו הלקוחות השתמשו, למשל, אנחנו יודעים לזהות שלקוח שמקנפג NTP, לא באמת, אבל שמקנפג NTP, הסיכוי שלו ליפול הוא יותר גבוה, בסדר? אז אנחנו יודעים לסווג את כל הנפילות שלנו לפי איזה פיצ'רים המערכת השתמשה, הלקוח בחר להשתמש, כדי לראות מה הפוטנציאלית יכול להכשיל את ההתקנה. כן, בחרת CNV, על סינגל נוד אופן שיפט, דן על תעלב, רוב הסיכויים שתצליח כמובן. אבל יש פיצ'רים אחרים שהם יותר בעייתיים. בסדר? אז אנחנו שוב יודעים מאוד, כאילו יודעים לזהות זה מהדאטה, והכל כאילו מפתח שמקבל, שהוא אסיינד לאיזשהו טיקט, אז יש לו את כל הדאטה, יש חתימות שיודעות לזהות, טוב, כבר ראינו נפילה כזאת דומה, זה הבאג שזה אסוסייט איתו, ואלה הלוגים, ופה המידע של המטריקות, ופה המידע לעוד מקומות שבהם אפשר להבין את סיבת הנפילה. נראה לי הספקתי בול, אז מי שרוצה לנסות, תסרקו מהר לפני שיראו אותי מהבמה, ושמתי פה קצת עוד לינקים בשביל ללמוד מה זה אסיסטנט אינסטולר, וזהו. תודה.